הבנתי שהבנת השורש של השאלה יוצרת באמת שאלה בתוכנית, לא איזשהו סוג של ארטול, אז אני אהיה מוקד בשאלה. תקשיב, בסופו של תהליך אתה צריך לשמור על האינטרסים שלך. מי יודע מה האינטרסים שלך? אבל האינטרס שלך, יפה, זה בדיוק העניין. אז אתה תנסה להיצמד למה אני באמת רוצה בכלל. אז אוקיי, אם יש שאלה, אם אין שאלה, אם יש תשובה, אין תשובה, חלום, חולם, לא מעניין. לא, לא. לא, לא, אתה צודק, אתה צודק. נכון, אוקיי. בסדר, אוקיי, אז אני רוצה להרגיש טוב, מפה אנחנו מתחילים. אני מתחיל. אוקיי, מה אתה רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, עד כאן אני מוכן לקבל את זה. אולי. אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב בשלמות. אוקיי. ואני מניח שבשביל להרגיש טוב בשלמות אני צריך להבין את חוקי המשחק או את חוקי השלמות. למה, למה? בוא נעצור ואני רוצה להרגיש טוב בשלמות. אני רוצה להרגיש טוב בשלמות. יפה, איך הוא התחיל המשפט? אני רוצה להרגיש טוב בשלמות ולכן יש לי שאלה. הרי השאלה מבוססת, אני רוצה להרגיש טוב בשלמות. בוא נבדוק את המשפט הראשון. האם אתה מרגיש טוב בשלמות? לא, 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 לא. אני רוצה להרגיש טוב בשלמות. זה בעצמו שאלה. האם באמת אתה רוצה להרגיש טוב בשלמות? מה זה להרגיש טוב בשלמות? ומי אמר שאתה רוצה להרגיש טוב בשלמות? איך הגעת למסקנה הזאת? אני נגיד חושב שאתה לא רוצה להרגיש טוב בשלמות. טוב. לא יודע, כי אתה מאמין שאתה רוצה להרגיש טוב בשלמות. אז אני אומר, למה להרגיש טוב בשלמות? גם על זה מעצבן אותי, כי אני באמת לא רוצה להרגיש טוב בשלמות. לא, אני אסביר, ואני אסביר, זה שמע כאילו משוגע. לא משוגע, זה לא אני רוצה להרגיש טוב בשלמות. אני בכלל תקוע. לא, לא, רגע, תעצור. מה אתה ואתה מה? זהו, שאני לא יודע. אתה לא יודע? לא, אני יודע. אני חווה שאני רוצה להרגיש טוב בשלמות, אבל אני חווה שאני לא, שזה לא רצון, זה... מה איתך? מה איתך? מה אתה? לא יודע מה איתי, אני פשוט... אתה לא יודע מה איתך? אני מרגיש שכופים עליי רצון כזה, וזה מעצבן אותי. אני... מה אכפת לך? מה אתה שואל לך את האינטרס? לא, האינטרס שלי, האינטרס שלך, מה איתי? כי אתה לוקח את מה של בישו ומזדהה איתו, ואתה לא מתאים מה של בישו. נכון. בוא נתקדם, כי אם אתה באמת לא יודע מה איתך, אז מה אכפת לך של בישו לך רצון? תקשיב, אתה עכשיו לוקח, עכשיו היה מחקר עשו, לקחו רובוט, אתמול הראו את זה בחדשות, והחליטו להכניס לו רגשות. שמו לו, לא יודע, את כל הדברים האלה, מוח, לא יודע מה, רגשות. הוא מה אכפת לו? אתה רוצה להגיד שאני מרגיש? מרגיש. מה שאתה רוצה? רוצה שאני ארצה? ירצה. רוצה שאני אחד? הוא רובוט. בדימוי שלנו, זה בדימוי שלנו, אתה יכול עד מחר להגיד הוא רוצה. הוא לא רוצה. עכשיו, אתה, מתוכך, פנימה, מה אתה רוצה? אני רוצה, אבל גם על זה, תקשיב. עכשיו שימו לב, זה תמיד מסתנכרן, כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? נכון. תגיד את המילה אני, ותתכוון למי שאתה, להכי פנימי שלך, ותבדוק מה אתה רוצה, הכי פנימי בשורש. אני רוצה להרגיש טוב, זה לבוש, אני רוצה להרגיש טוב. מי רוצה להרגיש טוב? אתה? זהו. אתה? אני רוצה להרגיש טוב. אני הראשון, הוא גם כן לא, הוא לא, הוא גם כן. אני מתקומם על שלומי. יש לו מילים לעני הראשון? יכול להיות שאם אין לו מילים, אז אתה שותק, ואז אין שאלה. בסדר? אני הראשון קיים, אני הראשון לא רוצה. אני הראשון קיים, אתה מבין שהקיים הזה, זה עוד לפני העני בכלל. כי הראשון זה עוד לפני שיש אני ולא אני. הראשון הראשון בשרשרת, זה עוד לפני שיש אני ולא אני. לא, אני עוד, אין לי מצב כזה ב... אז תקלוט, אם יש אני, יש לא אני, יש לפני אחד אחד, שאין אני ולא אני. אוקיי, בוא נלך לעני הראשון בשרשרת. אני הראשון בשרשרת, הוא לפני הרצון. לפני הרצון אני מבין. כי אני מרגיש הרצון, שיש לי רצון, כבר אני מרגיש עבד. יש אני אומר, אני רוצה עבד. יש אני בלי רצון. ומה אני, רגע, ואני עצמו אין לו רצון? אני אין לו רצון. אני הוא אני. לא יודע, אל תשאל אותי מה זה, תשאל אותי מה זה. כאילו, לא יודע, אני. אתה מבין שאני אומר, רוצה? זהו, גמרנו, עבד, אני לא רוצה להיות. תסתכלו, אני מבין, מבין אותך, תקשיב. הוא מפספס שגם אני זה כבר חיסרון. בסדר. בסדר, בסדר. אני אסביר עוד פעם מה שלך להסביר מהתחלה. כשבן אדם ביום-יום, ביום-יום, לא יודע מה זה עושה ביום-יום, אבל ביום-יום, כשאתה ממוקד, בדיוק, מישהו מדבר איתך, מה הוא אמר, מה רציתי שהוא איזה, מה רציתי להגיד, למה אמרתי, מיותר המילה או לא מיותר, הייתי צריך לנשום יותר, לנשום פחות, בדיוק. עכשיו, זה לא אומר שאסור לך לדבר דיבורים מיותרים.
אתה יכול לדבר דיבורים מיותרים, אבל תדע שהם מיותרים. ואתה יכול להגיד, אין לי כוח עכשיו לריב איתו, ולא לריב איתו, אבל תדע שאתה צריך אולי לריב איתו, ואתה לא רב איתו. כאילו, לא אומר לך, אתה רוצה, תלך, אבל תזכור, אני לא באמת צריך, אני באמת צריך, אני צריך 50%. אם אתה תהיה ממוקד, אז אתה תראה שבעני הראשון אין שאלה. אז אתה תעשה את כל החיים, אבל מתוך אין שאלה. תוכן של איזה שאלה אין שם? מה שאתה רוצה. מה זה איזה שאלה אין שם? שום שאלה, גם השאלה הזאת אין שם. תקשיב, תקשיב, שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון בתכלס? נגיד שאתה אומר למי שגיד לי, נגיד מישהו שואל לך, מי אתה? אז תלוי מי שואל אותך, נכון? לא, אבל זה בעיה. רגע, נכון, תלוי מי שואל אותך. אתה מדבר לא נכון, אתה אומר, כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? תקשיב, תקשיב, תעשה סלואו, למי אתה מתכוון כשאתה אומר אני? אתה מתכוון שאתה... תראה, אני רוצה להסביר לך משהו, אז תראה, לי... לי, אני בעיה. לי, לא, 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 לי יש בעוד בדיבור. אני לא יודע לבטל את עצמי ברור. אני, רגע, רגע, אני סומך עליך, שאתה לפחות תבין את עצמך. אני לא יודע, אתה, אני לא יודע, אבל אתה, עכשיו אגיד, אבל מי זה אתה? אבל כשאתה אומר, אתה מבין? זאת השאלה. לא מעניין, מה אתה מגלגל את האחרות עליי? אי אפשר, זו שאלה לא לגיטימית. לא לגיטימית. אם אתה אומר אני... תקשיבי, לא לגיטימית, לא לגיטימית. כשאתה אומר אני, כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? אני לא מבין מה אתה מדבר אפילו. מה אתה רוצה? איך אתה רוצה? מה, אתה באמת לא מבין בכלל? לא, מה אתה מתכוון? אני מתכוון כשאני אומר אני, מה אני מתכוון? אני, זה הראשון. מה אני מתכוון זה כבר... שם. רגע, לא, אבל, רגע, אבל אתה קודם עשית את המשחקי מילים האלה. רגע, אבל אתה קודם עשית. תראה, אני לא יודע. נכון. אני אלבישו עליי. תראה, יש אני ויש אני רוצה. נכון. ויש אני שרוצה ויש אני שלא רוצה. נכון. ויש... אתה עשית את המשחקים האלה. נכון. אז שאלתי אותך, שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? אין לי כוונה. רגע, אבל הבנת, אתה התחלת לעשות את המשחקי מילים. אתה התחלת לעשות את המשחקי מילים, תקשיב, אני רוצה, זה לא רצון שלי, אתה התחלת לפרק את העני הזה לרבדים. לכן שאלתי, לכן שאלתי. על איזה עני... דבר, בוא נעשה את זה אחרת. על איזה עני אנחנו מדברים עכשיו? לא למי אתה מתכוון, על מי אנחנו מדברים? על העני שרוצה, אין פתרון, הוא רוצה תקוע עם זה. על העני שלא רוצה, אין שאלה, הוא לא רוצה. זהו, זה חוקיות. מהצד שאתה רוצה, אין תשובה מוחלטת. אתה רוצה? העני שרוצה, יש לו רצון, או שהוא יתמלא או שהוא לא יתמלא, אבל תמיד יהיה לו רצון. העני שלא רוצה, אין לו שאלה. ואז יש פה בעיה. ואז יש בעיה, נכון. והעני שיש לו בעיה... זה כמו מרכבה, שיש בה ארבע סוסים. כל אחד מחליט שהוא רוצה את לכיוון אחר. מה עכשיו קורה? המרכבה מתהפכת. זה מה שקורה בפועל, נכון? זה מה שקורה בפועל. אז מה קורה? לפעמים אתה יודע, אתה... נכון. אתה ממש רוצה לנוח, וממש לא רוצה לנוח. ואתה ממש נמאס לך, וממש לא נמאס לך. נכון, אז אתה משתגע, נכון? אתה לא משתגע. אתה יודע מה אני מתכוון, לא משתגע, אני משתגע, זה בסדר. אתה מתחרפן, אתה באמצע. אתה רוצה את זה עכשיו, ובשנייה אתה רוצה את זה, ופתאום אתה רוצה את זה, ופתאום אתה רוצה את זה, ופתאום אתה רוצה את זה. מה עם הברז? תקשיב, זה לא מרכבה עם ארבעה סוסים, זה בן אדם שאליו קשור עם ארבעה סוסים. אתה מבין? זה כמו נגיד שגוררים אותך, אבל כל אחד לכיוון אחר. מבין? זה בכלל, טק, טק. כן, אבל זה כבר המשיל את זה שיש... אני מסכים איתך, נכון ככה. אחד, וזה, הם לא שווים. אחד תמיד יותר חזק, ואז הוא מטר יחוש, אז זה נכתל, זה מטר יחוש. נכון. נכון, אבל זאת האמת, נכון? אני מסכים איתך. אני צומח. אז עובד. מה זה עוזר לך? שאם היית מבין אותי... אני מקבל את זה. אתה מקבל את זה? אני מבין את הדבר, אתה צריכה. מתי יבוא היום, תקשיב, כל מה שאתה אומר זה אמת. מוחלטת. בעולם של המוחלטות, הכל מוחלט. אבל תרכז. מתי יבוא היום שלא תגיד דברים לא מדויקים? כן, מקבל את זה. כן, מקבל את זה? סגור סופי. מקבל זה לא מה שאני משלים. אה, מקבל אבל לא משלים. נכון? טוב, טוב, מעכשיו שתגיד אני מקבל את זה, אני אגיד לך ואתה משלים עם זה? עכשיו עוד פעם, תגיד, כן, משלים עם זה. משלים עם זה, לא, משלים עם זה, אבל אני לא גם משלים וגם מקבל בו זאת. הבאת את הרעיון, אנחנו דרך אגב כאילו... אז אל תעשה, לא, אני אומר עוד פעם. מה השאלה? אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע.
ותקשיב, אתה לא הולך לאן שאלה. מה השאלה? תלוי באיזה מקום אני שואל את השאלה. יש מקום שאין שאלה, ויש מקום ש... למה? הלכתי לאיבור. התחלת להגיד למה של העניין. שבא, פעם ראשונה אנחנו התחיל להגיד משהו לאיבור, הלך לאיבור. כשאתה כאילו שאלת אותו, אני, מה כאילו אתה רוצה? אני מסתכל על עצמי, יש לך מקום שלא רוצה כלום. כאילו, אני מסתכל, מה אתה רוצה? באמת, לא יודע, מה אתה רוצה? עכשיו שנייה, אבל אז... במקום הזה יש בעיה? אבל אני לא יכול... במקום הזה יש בעיה? איזה בעיה זה במקום הזה? במקום הוא אין בעיה, במקום הוא אני לא נמצא כל הזמן. כי אני שואל, זה שנייה, מה אתה רוצה? רגע, אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן? תקשיב, רגע. אני מבין אותך, מבין, תקשיב. אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן, ולכן יש לך בעיות, כי אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן. אבל אם גם אני נהיה במקום הזה כל הזמן, אני לא אשרוד. מי לא ישרוד? אני לא יהיה. רגע, רק יש חוקי אחד, כן. אני לא נמצא במקום הזה כל הזמן, שאלה לא יודע מה אני רוצה, נכון? עכשיו תרכז. מהצד שאתה לא רוצה שום דבר, זה גם לא משנה אם אתה נמצא שם או לא. אני רוצה להגיד את עצמי יותר טוב. נו. בהבנה הכי גבוהה שלי, אני אגיד את זה בהבנה המהותית הכי גבוהה שלי, לפני הכלום, לא יודע מה אני רוצה בכלל. לא יודע מה אני צריך בכלל. לא יודע מה אני עושה פה בכלל. למה אני חי? בסדר? אז כאילו, פה... אבל אתה יודע משהו בכל זאת? אולי אני יודע. 99% אני לא יודע, אני יודע משהו שאני פה. בסדר? בחור חכם, יודע שהוא פה. משהו כזה. לא סתם, לא יודע שום דבר. עכשיו, לא להסתכל. עכשיו, אתה יודע משהו. עכשיו, מהמקום הזה, כן. אבל שאני רעב, ואני אוכל, שכואב לי, אני מנסה ללכת לעונג ולא לכלא. ואז אתה מתחיל. ברגע שהתחלת צעד קטן... בוא נקדם אותך. מתחיל... אתה רוצה להיות... מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות יותר פה? אתה רוצה אופציה לבחור? מה אתה רוצה? מה בא לך? אתה רוצה את האופציה לדלג ביניהם? אני מסביר לך את החוקיות. אם אתה נצמד למוחלטות, אתה עובר לאין הבדל בין דבר לדבר. כי באופן אובייקטיבי, באופן מוחלט, אין הבדל. אתה לא רוצה את המוחלטות, אז אתה בנפרדות. ביש יותר. תחליט, מה אתה רוצה? הנה, תסרת לי, הסברתי לך את החוקיות, זאת החוקיות. אני מניח שאני יודע את זה. אוקיי. קדמי. רגע. למה יש משהו ש... אני לא שבע רצון. יפה. למה אתה לא שבע רצון? בוא נגיד ככה, אתה שבע רצון... אני לא סגור, בוא נקרא לזה ככה. אתה שבע רצון כפי כמה שהבנת שזה ככה. מהצד שהבנת שזה ככה, אין לך ציפיות, יש לך, אתה אין שאלה, אתה מבין תשובה, וסגור. אני מניח שקיבלתי את ההבנה שכאילו שאני לא יודע מה אני רוצה, בגלל שרציתי את מה שאני רוצה, תמיד קיבלתי מכות, ואז אמרתי, זו שנייה. אז באיזשהו מקום, הבנתי, באיזשהו דרך כאילו, בוא נתקדם, תקשיב, בוא נתקדם. מה אתה רוצה יותר, מה אתה רוצה בסוף? מהצד שאתה רוצה, מה אתה רוצה יותר? מהצד שאתה רוצה, מה אתה רוצה שיהיה? אתה גם לא יודע. אז אני מסביר לך, בוא נגיד שאתה אומר לא יודע מה אני רוצה. אני גם מהצד שאני רוצה לא סגור על עצמי, אני גם רוצה את זה וגם רוצה את ההיפוך. יש בן אדם בעל המסעדה. אני אחדד משהו. כן. מהצד של האחדות, אין דבר כזה רצון פה שאין דבר כזה שאלה. מהצד של הנפרדות, אין רצון סופי, זה לא שאם אני ארצה משהו יגמר הרצון, זה תמיד יהיה עוד רצון ועוד רצון ועוד רצון ופה עוד שאלה ועוד שאלה. עכשיו, אני עייף בפה? למה אתה עייף בפה? תקשיב, אני רוצה... אני באיזשהו מקום? בן אדם בא למסעדה, תקשיבו. אני לא אוהב את התשובה, אני אסביר לו משהו. בן אדם בא למסעדה, בן אדם בא למסעדה, אבל הוא לא רעב. כן, כמו שקרה לי כמו. הוא רעב בצורה חלקית. עכשיו, מצד אחד, הוא אומר, בכלל לא בא לי להיות פה. מה אני, לא בא לי לאכול בכלל. מצד שני, אומרים לו, טוב, מה אתה רוצה להזמין? אומר, לא יודע, אתה יודע, ואם אני כבר רוצה להזמין, אני לא יודע מה להזמין. אז מה עושים? שמים לך את התפריט, אומרים לך, תקשיב, אתה לא חייב להזמין. אם תרצה, זה התפריט. אתה במצב, זאת אומרת, בצד אחד אני לא רעב, בצד שני אני רוצה, אבל לא יודע אם אני רוצה את זה או רוצה את זה.
הוא רוצה, מה אני רוצה. אז אני מביא לך את התפריט, אומר לך תקשיב, מהצד שאתה לא רעב, תשב איך שאתה. מהצד שאתה רעב, אני אומר לך, זאת האופציה. אתה רוצה את המוחלטות, הנה ככה. אתה רוצה את אין מוחלטות, ככה. אני מביא לך, בזמנך הפנוי תחליט. יש לנו את כל הזמן שבעולם. ואז אתה אומר לי, אבל איך אני יוצא מהלופ הזה עצמו? אז אני אומר לך, אתה רוצה לצאת מהלופ? אתה אומר, אני לא בטוח. אתה מבין? כי אין לך שום דבר, כי האמת. עכשיו, כשאתה אומר את האמת, אני לא בטוח שאני רוצה לצאת מהלופ, זה בעצם פתר לך את הלופ. כי זה בעצם לא אכפת לי שאני בלופ. אם אתה באמת מבין שאתה לא רוצה לצאת מהבעיה, אז זה לא באמת בעיה. כי אני איפשהו רוצה אותה. אני מניח שתפסתי משהו ממה שאמרת, ואני מניח שאני מסכים. אני רוצה לגרום לך להודות באמת. שתגיד, האמת היא שאין לי שום שאלה, שום בעיה, שום רצון, שום ידיעה, ובו זמנית אני רוצה גם שיהיה לי טוב וגם שיהיה לי רע. שתגיד, אני רוצה שיהיה לי רע. כאילו, ושתרגיש את זה, לא שתגיד. ושתגיד את האמת, שלא תשחק אותה, לא, אני רוצה שיהיה לי רע, אין מצב. כן, אני רוצה שיהיה לי רע, וגם אני רוצה להתנגד לזה ולהגיד שאני לא רוצה את זה. כי אלוהים אומר, אין לי שאלה, וגם אני רוצה שיהיה טוב, וגם אני רוצה שיהיה רע, וגם אני רוצה שהם יריבו ביניהם. עוד לא נכון. אלוהים אין שאלה, אין הבדל בין טוב לרע, ובו זמנית יש מלא טוב, מלא רע, והם רואים. שתהיה, אתה מבין? כי אתה היום עושה, לא, מה, אני רוצה את הרע, מה פתאום, זה נגדי, זה לא רצוני. אני מניח שהצלחתי לקבל שרע זה בסדר. לא בסדר, מה קשור בסדר? לא, שרע לי, אני כבר לא כאילו, רע לי, בסדר, זה יעבור, שכיר. מה זה קשור למה שאמרתי? אני מסביר משהו אחר. אתה תגיע למצב שאתה תצליח להסתכל במראה, וזה מול עצמך, ולקלוט שאתה זה שרוצה שיהיה רע בעולם. שאתה יכול בצ'אק לבטל את הרע, אתה בוחר שיהיה רע. תקלוט את זה. תגלה את זה על עצמך פתאום. אתה תמיד שאל את עצמך, למה העולם רע? תגיד, הנה, אני הסיבה. אבל אז זה כבר לא יהיה משלב, כי אם אני רוצה את הרמה הבאה. אבל אין רע וטוב. וגם תגלה שאין רע וטוב. גם את זה תגלה. מה נו? תקשיב, בן אדם קם בבוקר אומר, תקשיב, אני רוצה את הטוב, ואני רוצה להרגיש טוב. אני לא חושב את השאלות האלה. אבל אתה שואל שאלות. אני שואל שאלה, למה אני מרגיש שמשהו לא מסתדר. כאילו, זה בסדר, כן. מה עכשיו אני מסתדר? כאילו, מצד של האחדות אין שאלה. אתה רוצה שיתנו. מצד של הנפרדות אין שאלה. תשובה סופית, מוחלטת, ואין רצון עם סיכוק מוחלט. טוב, עכשיו אני אסביר לכם למה אתה מסתדר, בואו תשמע. אם היה קוסם, הייתם עוד שמה, 50 מיליון דולר, 4 בחורות, יחטה וספינה, בכיף. אבל אני עם החיים שלי האלה, אני לא עושה ככה ויש לי זה, זה התאמצות. אז אני לא עושה את זה. אז מה שזה, אז אני חי פה. ואם מה לך לא עושה את זה? אני מרגיש שככה, יש לי שתי כוחות. שתי כוחות. פלוס ומינוס. רגע, שתבין, פלוס ומינוס. ואחד תמיד כאילו מתגבר טיפה לשני, וככה אני זז בעולם. מדהים. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב, מה הסיבה שאתה לא סגור על זה סופי? כי כשהוא נותן לי את האמירות שלו, אתה נותן לי אותן עם הבנה חלקית. אתה חלקית מבין את מה שאתה אומר, ואתה חלקית מאמין במה שאתה אומר. זאת הסיבה. אני מתחזר שאומר שאני מאמין. כשאתה אומר אני, זה כבר אמונה. בסדר. הוא, זה. עכשיו תקשיבו עוד פעם. כשהוא אומר לי, תראה, מצד האחדות אין שאלה, מצד הנפרדות אין שאלה, כשהוא נותן לי את התיאוריה הזאת, אז מצד אחד אתה אפילו יכול להסביר שהיא נכונה, ומצד שני, אבל מצד שני אתה מאמין שהיא נכונה. וכאן, אני אחזור למה שדיברתי בפעם הקודמת הקודמת, על אחדות פרטית ואחדות כללית. מה זה אומר? אתה באופן כללי... מבין שאין שאלה, מבין שיש תשובה חלקית, מבין את כל הסיפור. אבל באופן פרטי, ביום יום, בכל דבר ודבר, אתה מסוגל לראות, הנה, אתה רוצה, אני אוכיח לך שאין שאלה. אתה רוצה, אני אוכיח לך שיש תשובה חלקית תמיד. אתה בכל דבר ודבר מסוגל לתת תשובה חלקית, אתה בכל דבר ודבר מסוגל להבין שאין תשובה מלאה, אתה בכל דבר ודבר מסוגל להבין שאין שאלה. בכל דבר ודבר אתה מסוגל להבין למה זה נכון ולמה זה לא נכון ולמה אין הבדל בין נכון ולא נכון. כשיהיה לך את זה, אתה גם תחווה את ההבנה הכללית בצורה חזקה.
מה לא, אתה תגיד. זה הגיוני מה שאתה אומר. ולמה גם את זה אתה לא עושה? אתה אומר, אבל גם לזה אני כוח לעשות. למה? עוד פעם אותה סיבה שאתה לא באמת רוצה. מהצד שכבר הגעת, אין לך כוח להתאמץ להגיע עוד. אתה אומר, עזב, אני כבר חצי שם, למה להתאמץ? אני מסתפק במה שהוא הגיע. נכון, אתה אומר, תראה, אני כבר חצי, אני כבר חצי ראש, נגיד חצי גוף גן עדן, חצי גוף גיהנום. דוגמה. מהצד שאתה חצי גוף בגן עדן, אתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ של חצי גיהנום. טוב, שיסבול קצת. אבל מהצד שאתה בגיהנום, אתה אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה כולי להיות בגן עדן. אבל מה לעשות שחצי שלך כבר בגן עדן? אתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ לגוף טוב בגן עדן. אם היה לי רע, אז היה דוחף. אני כמו שגם אני כאילו, בואו סיבה עבודה, סתם לדוגמה. מתאים, הגעתי לאיזושהי נחלה מסוימת, אני עושה איקס כסף, נכון? אני יודע שאם אני אתאמץ אני אעשה וואי כסף. ואם לא היית מרוויח בכלל, הייתי מתאמץ יותר, אבל בגלל שאתה מרוויח. לא, הייתי עושה, לא מה שאני עושה, הייתי חמש. אבל איזשהו מקום הגעתי לרוויה, אני סווה. בוא נגיד, אני סווה, אבל אני יכול לאכול כמה מוזרים. זה בדיוק מה שאמרתי. מהצד שאתה בגן עדן, אתה אומר, אין לי כוח עכשיו את כולי לרתום, לדחוף את עצמי. מהצד שאני בגן עדן. אבל יש לי שאלה אחרת. איך שאתה סווה, אתה עדיין עובר. לא, יש שאלה אחרת. לא, זה כמו שגם אתה אומר. תקשיב, באיזשהו מקום. תקשיב, בסופו של דבר, אתה צריך לקחת אחריות. או שלא. אני רק מנסה להסביר לך את החוקיות. אני אסביר לך את חוקי המשחק. עכשיו אני אסביר עוד פעם, אחדות פרטית ואחדות כללית. ברמה הכללית הבנת, ואפילו הרבה דברים אתה יכול ברמה הפרטית להסביר שזה אחד. ולכן אתה ממש חווה את האחדות, אבל באופן מצומצם. ומהצד שאתה חווה את האחדות, כבר יש לך את השקט בראש, אין לך כוח למלחמות. אין לי כוח עכשיו למלחמות, חלום, לא חלום, להבין את עצמי, לא להבין את זה, זאת לא מעניין. תבין? אבל מה לעשות שלא כל כולך שם? אתה מבין? אז החלק השני אומר, לא, גם אני רוצה. עכשיו בוא נסכם. רגע, לפני אתה רוצה לשאול בקשר לזה עוד משהו. שני. איך באמת אפשר ליצור את הרע מתוך המקום הזה שהוא נמצא כדי להתקדם? ליצור בעצמך. למה ליצור את הרע? תגידי איך אפשר אולי ליצור יותר טוב. או איך אפשר להישאר במצב הקיים. תביני, החלק בך שבגן עדן לא אכפת לו שיש רע בגיהנום. אוקיי. והחלק שבגן עדן...